לספר סיפורים סתם. אנחנו באים בשיעורים לדבר על יסודות, יסוד. יסוד זה דבר שאי אפשר לוותר עליו, ואם אתה התחברת זה לכל החיים. אתם יודעים שהמעמד הכי הכי גדול שהיה אי פעם נקרא מעמד הר סיני. נשאלת השאלה, מה זה מעמד הר סיני? היה צריך לקרוא לזה מעמד קבלת התורה. זה כמו שאני אעשה איזשהו מעמד של איזה גדול הדור יבוא לרחוב, לאיזה רחוב בבני ברק, נגיד רחוב השומר, כן? הגיע לשם הרב שטיינמן, הרב אליושי והרב עובדיה, כן? גדולי הדור הגיעו לשם. מה היה? אתמול היה מעמד רחוב השומר. מה מעמד רחוב השומר? מעמד קבלת גדולי הדור. אתה מדבר על מעמד קבלת התורה, מתן תורה, אתה אומר לי מעמד הר סיני? הר סיני זה רק המקום שעליו נעשה מעמד. שכחו את העיקר, תפסו את ההר. מעמד הר סיני. זה פלא עצום? זו שאלה שהמפרשים שואלים. אנחנו אומרים גם בליל הסדר, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. זאת אומרת, אם רק היינו מתקרבים להר סיני ומוותרים לגמרי, אין מעמד קבל, אין מעמד הר סיני, אין תורה, אין כלום, יש רק את המעמד של הר סיני, קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, תשמע, דיינו. זה גם היה עולם ומלואו. עצם הר סיני הזה, מה יש בו? אם אין תורה, מה שווה כל ההר הזה? מה, אתה חובב טיולים? ראית הר, הקלעת? מה יש לך בהר בלי תורה? תורה בלי הזה, ההר הזה לא שווה כלום. והראיה, במשוך היובל, הם יעלו בהר. ברגע שנגמר מעמד מתן תורה, כבר כולם יכולים לעלות על ההר הזה, לטפס, לקפוץ, לשיר, לרקוד, מה שאתה רוצה. זאת אומרת, ההר עצמו אין בו משהו. אז מה אתה אומר לי? אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. שאלה נוספת. הפסוק עצמו בתחילת הפרשה אומר כך, שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאשר. שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. גם פה המפרשים שואלים, לשמה התורה צריכה להגיד לי, שש שנים תזרע שדך? מי זה מעניין ששנים תזרע שדך? העיקר שבשנה השביעית לא תעבוד. אכפת לי מה אתה עושה כל השבוע, כל השישה השנים? שש שנים תזרע שדך, שש שנים מצידי גם אל תזרע שדך. זה לא מעניין אותי מה אתה עושה שש שנים. ההדגשה צריכה הייתה ליד בפסוק, ובשנה השביעית שדך לא תזרע, חרמך לא תזמור, וזהו. למה יש הקדמה כאילו שש שנים תזרע שדך, כשזה לכאורה אין מצווה לזרוע? אתה רוצה תזרע, אתה רוצה אל תזרע. אתם יודעים שהכותרת של הפרשה, פרשת בהר. כן, לדבר השם אל משה בהר סיני. אפילו לא קראו לפרשה פרשת בהר סיני. בהר. למשל פרשת לך לך, כן? לא אמרו פרשת לך.
אמצע מילה, לך לך. פרשת חיי שרה. לא פרשת חיי, פרשת חיי שרה. וידבר השם אל משה בהר סיני, הכותרת לכאורה הייתה צריכה להיות פרשת בהר סיני, או בהר. איזה הר? כתוב, בהר סיני. לא, פרשת בהר. גם פה צריך להבין למה השם של הפרשה בהר. זהו, אנחנו נעצור כאן לשאלות. אני חושב שכבר הציבור פחות או יותר הגיע. בואו תשמעו יסוד, אני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב ויסודי. את היסוד אומר השפת אמת, אנחנו קצת מוסיפים לפה ולשם, אבל היסוד הוא ידוע מהשפת אמת ועוד מפרשים. אתם יודעים, חז"ל אומרים במדרש, שלמה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה דווקא על הר סיני? למה לא נתן את התורה על הרים אחרים? הר תבור, הר חרמון, הר בשן. יש מלא הרים מכובדים הרבה יותר מהר סיני. אומרים חז"ל במדרש שהקדוש ברוך הוא חיפש את הר סיני, ההר הכי נמוך, ההר הכי שפל, כדי ללמד אותך, אדוני, אני מחפש את מישהו נמוך, את מישהו שפל, אני משווה את שכינתי על המקומות הנמוכים. מכיר את המדרש שלו? מכיר. שואל השפת אמת, אם הקדוש ברוך הוא חיפש את המקומות הנמוכים, אז למה הר? למה על הר? אמרת שאתה מחפש מקום נמוך? חפש בקעה. אני הייתי מציע ים המלח. המקום הכי נמוך בעולם. היה הכי מתאים לתת את התורה בים המלח. או לחפש איזה בקעה, איזשהו תהום, משהו עמוק, ושם להוריד את כולם ולתת את התורה שם למטה. כי אתה מחפש את המקומות הכי נמוכים. אז למה הר סיני? למה הר? הנמוך בין הגבוהים. בין הגבוהים הכי נמוך. יפה מאוד, תענוג. איזה מילים. תענוג. יפה מאוד. אומר השפת אמת, רואים פה יסוד ענק. דבר ראשון, תהיה הר. הר מסמל עוצמה, מסמל מעלות, מסמל עשייה. הר! אחרי שאתה הר, עכשיו דבר איתי על סיני. עכשיו דבר איתי על ענבה. לא שייך סיני בלי הר. אדם שלא עושה כלום, לא קם לתפילה, לא עוזר לאשתו בבית, לא עוזר לקלח את הילד, לא עושה כלום. אתה אומר לו, נשמה, מה איתך? מהו האדם? מהו, ונחנו מה? תגיד לו, תפוח אדמה. זה לא ענווה, זה הפקרות. זה לא עבודת השם, זה כלום. זה כלומניק. מה זה עבודת השם? הר. הר מסמל עשייה, עוצמה, חסד, פעילות, תפילת שחרית, קריאות עיתים לתורה, רצינות, נתינה בבית, כל מה שצריך, הר. נו, אז אולי תגיד הר? לא, לא מספיק הר. אם אתה תשאר רק עם ההר, זה גאווה. אחרי הר מגיע סיני, נמוך. אחרי שאתה היית בשיא העשייה שלך, מעלות של נתינה, של חסד, של כל מה שיהודי אמור לעשות, עכשיו תכיר, שלב הבא, תכיר שזה לא אתה, זה הרחמים של השם. אבל לא שייך לבוא להגיד, זה לא אני, זה השם, אני, אני, זה כלום. זה הר סיני.
שלא שייך להגיע לענווה, לא שייך להגיע להתבטלות אל השם, אם לא נתת לפני כן נקודה של הר. אדם שהוא ישר ניגש לענווה ולהתבטלות, ולא עשה את המותר עליו, בשביל דבר. אני רוצה קצת להסביר לכם מה אני מתכוון. קצת. אם למשל, בן אדם יאכל כל יום ביסלי. לא פת שחרי, ביסלי. כיף לי. כל מיני קשקושים. וישתה מהבוקר עד הערב קולה. ויעלה לו על לחץ דם והסוכר. וישפזו אותו בבית חולים. ואתה תלך לבקר אותו ותשאל אותו, מה זה, איך זה קרה לך? הוא יגיד לך, אתה רואה מה זה הבן אדם? תראה מה זה, מה אנחנו, תראה. לא יאומן. תראה כמה הבן אדם הוא כלום. מה אתה תענה לו? אדוני, זה לא קשור לכלום. זה עזוב אותך, זה לא דיבורים נכונים. אתה יודע למה הגעת לבית חולים? כי אתה אכלת לא בריא, ושתית לא בריא, זה התוצאות, זה לא קשור לא כי אנחנו כלום, כי אתה כלום. אתה מתנהל לא נכון, אתה לא הולך בדרך נורמלית, ממילא אתה כלום. אבל אם בן אדם קודם כל הר, הר, רציני, מקפיד על אוכל בריא, שתייה בריאה, עושה הליכה כל יום, משתדל לשתות 14 כוסות מים כל יום, מתנהג נורמלי, לא אוכל סתם שטויות וממתקים, ובכל זאת הוא חלה, לא מרגיש טוב. מה עכשיו הוא אומר? אתה רואה מה זה הבן אדם? ראית, השתדלתי לשמוע על הבריאות, אבל בלי בורא עולם זה לא הולך. או, עכשיו אתה מדבר לעניין. כי אתה היית הר, התנהגת כמו בן אדם, עשית את המוטל עליך לפי דרכו של עולם, ואם אנחנו בכל זאת רואים אותך, לא מרגיש טוב, עכשיו אנחנו מבינים ורואים בחוש, חייבים את הרחמים של השם. עכשיו אתם מבינים מה זה שמיטה? פרשת שמיטה. עניינה, ושבתה הארץ שבת להשם. שנה שלמה אומרים לך, אדוני, אתה לא נוגע בקרקע, למה? אתה צריך במשך השנה הזאת להכיר, זה לא האדמה שלי, זה לא השדה שלי, לא הקרקע שלי, זה של השם. כל התבואה פה לא שלי, אני לא בעל הבית, הוא בעל הבית. אומרת לך התורה, בואו תקבור בו. אתה יודע מתי הדיבורים האלה נכונים? רק אם אתה לפני כן מתנהל נורמלי. שש שנים תזרע שדיך, ושש שנים תזמול כרמך. רק מי שמתנהל קודם כל נורמלי, נורמלי, עושה את מה שצריך, חורש, זורע, עושה את הפעולות הנדרשות ממנו, ומתוך הפעולות, ההתנהלות התקנית, אתה מכיר שהשנה השביעית זה לא שלי, זה של השם. אבל אדם שכל השנים, כל השש שנים הראשונות לא עבד בכלל. השדה לא חרשה, לא חרש אותה, לא זרח אותה, לא הביאה תבואה כמו שצריך, כי לא היה מישהו שיעבוד איתה. הוא אומר לך, בשנה השביעית הוא שובט, הוא אומר לך, אתה רואה, אין פה כלום. זה הקרקע של השם, אין פה כלום. אדוני, זה ברברה, זה דיבורי סרק. אני ברשותכם רוצה לעבור לדוגמה קצת יותר מעשית. כולנו מכירים את התופעה שבחורים בגיל 15-16, פתאום אתה רואה אותם מתחילים לזייף. אני לא יודע איך זה ביבנה, אבל בהרבה מקומות זה ככה. שבגיל 15-16 מתחילים לזייף. אתה
אתה תראה אותו כבר לא שם על ההורים שלו, אתה תראה אותו כבר לא כל כך מקפיד פה ושם. גיל הטיפש עשרה. נו, מה אתה עושה בכזה גיל, כשהבן שלך מתחיל לעשות ממך צחוק? מה יש כן? זה לא בידיים שלנו. אין, רק השם יכול לחנך אותם, רק אלוקים יכול עליהם. זה טענה נכונה או לא? לא? זה טענה לא נכונה. למה? פשוט. אבא, מגיל שנתיים בערך, אמור להתחיל לחנך את הבן שלו. מגיל, איזה גיל? שנתיים. ילד נכנס לשנה השנייה פלוס מינוס, מתחיל כבר לדבר, לקשקש, זה הזמן להתחיל לחנך אותו. עד איזה גיל פחות או יותר אנחנו יכולים לחנך? גיל 12. שם פחות או יותר נגמר הסיפור של החינוך. כל מי הלכה בחור עוד רגע. להתראות. מה אנחנו אמורים לעשות בגיל הזה משנתיים עד 12? מה אתה אמור לעשות בשנים האלה? חינוך. מה זה החינוך? בואו תשמעו. חינוך בנוי בעיקרון, בגדול, כן? שני יסודות. אהבה ומשמעת. או אהבה ויראה, לא משנה. אבל אהבה. אבא צריך לתת לילד שלו חום ואהבה. חיבוק, נשיקה, מילה טובה, אכפתיות. נכון או לא? אבא צריך לתת לבן חום ואהבה. אבל האם חום ואהבה מספיק? אבא שיגיד לבן שלו, אוהב אותך, נשמה שלי, אוהב אותך. אבל הוא לא אומר לו מילה, תכין שיעורי בית. הוא לא אומר לו מילה, קום בבוקר לתפילה. הוא לא אומר לו כלום. ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה תעשה? שום מילה לא. מה יגדל לו לאהבה הזה? בן סולה לא מורה. אם אתה רק נותן חום ואהבה, על הפנים. לתת רק משמעת. בוא'נה, שב. פתח את הספר. שיעורי בית. סיימת? כנס להתקלח. תעלה לישון. קריאת שמע שעל המיטה. קדימה צעד. אם אני נותן רק משמעת, שווה משהו? גם לא. אז מה צריך? שילוב. אהבה ויראה, ותן בלבנו לאהבה ולראה את שמך. חום ואהבה עם משמעת ולשלב את זה, וזה לא פשוט. כשאתה נתת את היסודות אהבה ומשמעת לבן, ובכל זאת ראית שהבן בגיל 16 עשה פרת עול, מה אתה אומר עכשיו? אתה רואה? בלי סייעתא דשמיא אין כלום. הנה, גם קיבל חום ואהבה, גם משמעת. עשינו הכל בשבילו. בכל זאת ככה, סימן שרק הבורא עולם יכול לחנך. אבל מי שלא עשה אהבה ומשמעת, אדם שמגיל שנתיים עד גיל 12 לא נתן לבן שלו את הויטמינים, אהבה ומשמעת, לא יבוא אחר כך ויגיד, חינוך זה בידיים של השם. לא חינכת אותו בכלל. זה היסוד. הר, הר זה עשייה, פעילות. הר זה עוצמה. תן את מה שצריך לתת. בחינוך תן אהבה ומשמעת. כן? אחרי זה סיני. ההר הכי נמוך. אחרי זה תהיה נמוך, תגיד, זה לא אני, זה השם. אבל לא מדלגים על השלבים הראשונים. איפה חז"ל אומרים את זה? דרך ארץ קדמה לתורה. תורה זה להכיר שהכל מהשם. אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוקים. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד.
זה התורה. כל התורה כולה באה להביא אותך להכרה, אין עוד מלבדו ואפס זולתו. זה התורה. אומרים חז"ל, דרך ארץ קדמה לתורה. מה הפירוש? אתה לא תוכל להגיע לאין עוד מלבדו אם לפני כן לא עשית את השלב הראשוני שקוראים לו דרך ארץ, ההתנהלות התקנית הנורמלית. זה נקרא מעמד הר סיני. כשאתה תיתן הר, תעשה את הכל מצדך. עבודת מידות, תפילה, חסד, כל מה שיהודי צריך לעשות, זה הר. אחרי ההר מגיע השלב שנקרא סיני. אבא, זה לא אני, זה אתה. עשית גם הר וגם סיני? מצוין. עכשיו תזכה שהשכינה תרד עליך ואתה תשמע אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. כל הגילוי האלוקי תלוי אם היה פה הר סיני. בלי הר סיני אין מעמד גילוי שכינה של מעמד הר סיני של קבלת התורה. הכל תלוי בהר סיני. הר זה עשייה, מעלות, עבודה, הר, עוצמה. סיני זה להכיר, וכל זה זה לא היה שלי, זה הרחמים של השם. אילו קרבנו לפני הר סיני, ולא נתן לנו את התורה דיינו. עם ישראל, במשך 49 יום של ספירת העומר, עבדו על 48 קנייני התורה. כל יום עוד עבודה. כל יום נתנו עוד נקודה של עבודה מבחינתם. אבל לא סתם, אלא עבודה עם הכרה שזה לא אני, זה השם. אומרים חז"ל, אם אדם יזכה בחיים שלו להגיע לדבר הזה שנקרא הר סיני, לתת נקודות של עבודה, ולהכיר שזה לא אני, זה השם, זה כבר הישג שאין כדוגמתו בחיים, עוד גם בלי קבלת התורה. רק אני מגלה לכם שאין כזה דבר, ברגע שיש הר סיני יש גם קבלת התורה. ומפה ברשותכם אני רוצה להגיע לנושא, לדוגמה של שלום בית. בטח שכולם מכירים את מה שכולם אומרים, שלום בית, סייעתא דשמיא, שלום בית זה לא פשוט, זה רק הרחמים של השם, זה רק הישועות של השם, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, שלום בית זה לא פשוט בכלל. אבל צריך לדעת שאת אותו יסוד שאמרנו על חינוך ילדים, אותו יסוד גם נמצא וקיים בשלום בית. שלום בית, אתה לא יכול לבוא ולהגיד כששואלים אותך, מה, למה ככה הבית שלך? למה ככה הבית נראה כמו ג'ונגל? איפה אשתך? איפה אתה? למה אתם מסכנים הילדים? מה זה הבית הזה? מה זה המהפכה הזאת? ויבוא הבן אדם ויגיד לך, אם הקדוש ברוך הוא לא נכנס לתמונה, אין שלום בית. זה לא נכון, זה לא נכון. דבר ראשון, תבדוק אם אתה לא דילגת על השלבים הראשונים של בית. האם יש לך את היסודות הראשוניים של בית? אחר כך תדבר איתי על השם. לא מדברים ישר על השם. דבר איתי קודם כל, האם אתה התנהלת נורמלי בבית שלך? אני אתן דוגמה. אתם יודעים שבשבע ברכות אנחנו אומרים, שמח תשמח רעים האהובים.
מה זה רעים? מה זה רעים? חברים. אז מה זה בעל ואישה? שני חברים. הרמב״ם כותב שמה זה בעל ואישה? איך ההנהגה צריכה להיות? אומר הרמב״ם, ציוו חכמים שתהיה האישה מכבדת את בעלה ביותר מדי ויהיה בעיניה כשר או מלך ותעשה כל מעשיה על פיו ומהלכת בתאוות ליבו. אז מה זה הבעל? לפי הרמב״ם? שר או מלך. ומה היא צריכה להיות? מהל... לא, הוא לא אמר מלכה. ועושה כל מעשה על פיו. כל מעשה, היא שואלת אותו. יש עכשיו מוצאי שבת. היא רוצה עכשיו לצאת עם חברה, עסוק לה במלכה. הזמינו אותה, חברות שלה, למלווה מלכה. מה צריכה לעשות? בעלי היקר, עטרת ראשי. האם זה בסדר מבחינתך שאני אלך עכשיו למלווה מלכה, הזמינו אותי החברות, אני עכשיו 8:30 אני פה. מה אתה אומר בעלי היקר והאהוב? ואז אומר לה, קראי, הערב לא מתאים לי, עוד לא קילחנו את הילדים, תגידי להם שבהזדמנות אחרת. וואי וואי, תגידי להם בהזדמנות אחרת. מה היא צריכה לעשות לפי הרמב״ם? בשמחה בעלי, קיבלתי. איזו אישה כשרה? זו שאוסר אצל בעלה, נגמר הסיפור. אני לא מבין, אמרת לי שהם חברים. שמח תשמח רעים האהובים. הרמב״ם פוסק, שר או מלך. איך זה מסתדר? חברים או שר או מלך? זה ברכות, זה לא. שמח תשמח רעים האהובים זה השבע ברכות. מה, הרמב״ם דילג על השבע ברכות? מה, הוא לא קרא שכתוב שם רעים? חברים! איך פתאום החבר הזה שקוראים לו בעל נהיה מחבר לשר המלך? אז יש כאלה באמת, אני אגלה לכם סוד, אולי אתם מכירים אותו, שכשהם מדריכים חתן וכלה, הם מדריכים אותם ככה. תקשיבי, התפקיד שלך להיות כנועה. את צריכה לבוא הביתה להוריד את הראש, כי הוא אדונייך. להשתחווי לו. נכון, לא? איך הכתוב? זה המזמור של החתנים, ממהי. ככה אומרים. אחר כך אומרים לבעל, שמדריכים את החתן, שתדל לכבד אותה. נכון שאתה המלך, אבל אל תשכח, תן לה גם כבוד, תכבד אותה וכו'. אוקיי, עכשיו הוא יודע את הסוד של מה הוא, מה הוא יודע? הוא קרא את הרמב״ם, מלך. אז אשתו אומרת לו אחרי החתונה, נגמר השבע ברכות, בעלי היקר, אני מתגעגעת לאמא שלי, יש מצב שניסע לשם להורים שלי לשבת? מלך, כל עוד הוא לא שיקרא את השרביט, צריכה לגוע בראש השרביט, לא נגע בראש השרביט, אחת דתה, למות. גברת, תגידי לאמא שלך שאנחנו השבת בעזרת השם, בבית! של מה התחתנתי? לנסוע לאמא שלך? בבית! מלך! וזה הלכה ברמב״ם, מלך! עכשיו היא, מה לימדו אותה להיות? תנועה. אז מה היא עשתה בשבת הראשונה? נכנעה? יפה לו, עבד, בינתיים זה עובד.
שלה התקשרה אליה עולם. מה נשמע? מה קורה? איך את מסתדרת? ברוך השם, ברוך השם. לימדו אותה גם שלא לספר מה שקורה בבית. מה נשמע? מה קורה? בסדר. תגידי, יש מצב שאתם באים לשבת? אתם זוג טרי, רק התחתנתם. אולי תבואו. אני אשאל את בעלי. שואלת את הבעל היקר, עכשיו הוא רוצה להשריש, לבסס את המלכות בשנת 3 למולכו. עשה משתה, הוא רוצה לבסס, שזה יהיה חד משמעי, שלא יהיה איזשהו הרמת ראש במלכות. אתם יודעים שבעירק, אצל אותו עריץ, מישהו מרים את הראש, זה יריעה. כדי שהציבור יבין, לא מרימים ראש. בעלי היקר, מה אתה אומר? יש מצב שאני השבת אצל אמא שלי? מה התשובה? מה התשובה? לא. בבית. אנחנו צריכים להרגיל אותך שאנחנו בבית. צריכה להתרגל. כמה שבתות זה היה? 6 שבתות. 6 שבתות היו בבית. בשבת השביעית שבתה הארץ. אמא שלה התקשרה, מה את אומרת, את באה לשבת או לא? אמא, אני לא יודעת מה להגיד לך, אני אתייעץ עם בעלי. מה החכמולוג הזה אמר? רמב"ם, שר המלך. לא, אנחנו שבת בבית. אותה שבת הגברת התפרצה בבכי, נפלה, בכתה. אומר לה, מה קרה? רוצה לדבר איתך, עזור אותי. טוב, בואי נעשה קידוש. מה? למה? אין לי כוח לשמוע אותך. לא רוצה לשמוע אותך בכלל. עזור אותי. אני לא רוצה את החיים האלה. בשביל זה התחתנתי. מה קרה לבן אדם עכשיו? לכבוד הוד מלכותו? מרד עם. מהפכה. רבותיי, מי שהולך כשר או מלך, מי שעל ההתחלה רוצה להנחית ולהראות את הוד כבוד עושרו ומלכותו, מאבד את המלכות שלו. אין כזה דבר אחר. תשכח מזה. לא ילך לך. מה כן? אז מה כן? מה כן צריך לעשות? בתחילת הדרך, מה זה בעל ואישה? שמח תשמח רעים האהובים. מה זה רעים, חברים? בתחילת הדרך אנחנו חברים. בואו תשמעו משהו מעניין, אבל שישאר בינינו, כן? חברים. אבל תהיה חבר נורמלי, אל תהיה חבר גולם. תהיה חבר נורמלי. אשתו אומרת לו, בעלי היקר. חברים, כן? הוא לא משתלט, הוא בסדר עכשיו. מה אתה אומר? מה להכין הערב? חביתה או שקשוקה? סופקת. מה אומר לה הבחור? חתמת? כל מה שאת עושה טעים, כל מה שיוצא מתחת ידך זה משהו מיוחד, תעשי מה שנראה לך. היא קיבלה תשובה או לא? היא שאלה אותך. למה היא שאלה אותך? כי היא מסופקת. מה אתה אמור לעשות? תענה. שאלו אותך. זה לא השתלטות, באו אליך בשאלה, תענה. כשהוא אמר לה, מה שאת עושה זה טוב. היא חוזרת חזרה לסירים, אומרת לה, מה רגע רגע? שאלתי שאלה. בעצם הוא לא ענה. שמי? בוא נתקשר לאמא שלי. אמא, תקשיבי. אני לא יודעת מה עושים. חביתה או שקשוקה, מה עדיף? אמא שלה אומרת לה, איזה יום היום?
יום שני. שני מתחיל בשין, שקשוקה. תודה אמא, עזרתי מאוד להתראות. מה היא קלטה? שמי עונה לתשובות? אמא! למחרת היא באה אליו. מתוקי, יש הערב אירוע בר מצווה. מה אתה אומר? איזה שמלה ללבוש? את הלבנה של ליל הסדר? או את השחורה של י"ז בתמוז? אומר לה הבעל, חבר, תראי, מה שאת שמה עלייך זה יפה, זה לא משנה. בכל מקרה את נראית תשעה באב. בכל מקרה את נראית בסדר, אז הכל טוב. קיבלה תשובה או לא? לא קיבלה. היא חוזרת חזרה לארון בגדים, היא לא יודעת מה ללבוש, אין תשובות, הבן אדם לא עונה. לאט לאט היא קולטת. מה? אי אפשר לדבר איתה, אפשר להתייעץ איתו על כלום. ואז היא לומדת לחיות לבד. מתחילה לקבוע לעצמה יציאות לבד. מתחילה ללכת לכל מיני מקומות לבד, מחליטה החלטות לבד, קונה מקרר לבד, הבן אדם בא הביתה רואה מכונת כביסה בבית. מה זה? קניתי. סליחה, ואיפה אני? למה את לא מתייעצת איתי? אני שואל אותך בכלל. אז הוא אומר לך, אתה רואה מה זה? זה הטעות שלי שמההתחלה לא הראיתי לה מי אני. אתה רואה? אמרו לי בהתחלה תהיה חבר, תראה מה יצא מחבר. ראית? בהתחלה נתתי לה יד חופשי. מה שנראה לך, מה שאת חושבת, מה שזה. ראית? עכשיו אין כלום. אדוני, אתה טעית בכתובת. אתה לא היית חבר אמיתי בהתחלה, שאלו אותך שאלות. לא נתת עזרה כמו חבר. שאלתי אותך, תענה. בואו תשמעו עכשיו כיוון אחר. בעלי היקר, מה אתה אומר? מה להכין הערב? חביתה או שקשוקה? חברים, כן? חברים. הוא אומר לה, תשמעי, שקשוקה? הכי לעניין הערב. אין, אני ככה עכשיו קיבלתי השראה שאם את הערב מכינה לי שקשוקה, זה יצא לך פצצה. וואי, תודה בעלי. הכינה שקשוקה, שתהיי בריאה. מיד מחמאות, נעשה ונשמע. אחרי עשייה, כאישה עשתה משהו, עכשיו היא צריכה לשמוע. מה לשמוע? מה לשמוע? מחמא. נעשה ונשמע. אתה רוצה קבלת התורה? אתה רוצה מעמד הר סיני? אתה רוצה הצלחה בחיים? אחרי כל נעשה צריך לבוא נשמע. אחרי, לא לפני. אחרי. איזה שקשוקה שתהיה בריאה. איזה יופי. איזה אישה חרוצה. תבורכי, השם שימחת אותי. מה זה נתנה עכשיו? גם קיבלה החלטה. פשטו לה את הספק. גם קיבלה מחמאות. תשמע, איזה כיף לשאול את הבעל הזה. שיהיה בריא. למחרת, מה אתה אומר בעלי? איזה שמלה ללבוש? את הלבנה או את השחורה? יש בר מצווה, מה נראה לך יותר יתאים לאירוע? אז אומר, תראי, התפילין זה בצבע שחור. אז כבר שחור יש לנו, התפילין של הבר מצווה. בואי נגוון עם שמלה לבנה. ככה אם גם התפילין שלו שחור וגם הבגד שלך יהיה שחור, אין גיוון. אין על הלבנה, שמלה לבנה. יברי איזה, תודה, בואנה, תודה, רצה מיד ללמוש את הסמלה שלה. מה יש אחרי נעשה? נשמע. יו, איך זה מתאים לך, איזה יופי, שתהיי בריאה. את יודעת, זה בדיוק הערב עשינו קידוש לבנה, והסמלה שלך לבנה, תראי, סיס, ממש שזה התאמה. מתאים עם היום של החודש גם. גם קיבלה מחמאה. גם קיבלה, פשט לה את הספקות, לאט לאט מה היא קולטת? שמע,
כל שאלה שאני שואלת אותו, איזה תשובות יפות הוא עונה לי, הוא תמיד חושב מה כדאי לי, מה טוב לי. ואז מגיעה השאלה מכשילה. בעלי היקר, מה קורה עם ליל הסדר? עברת את המבחן של הסמלה הלבנה, עברת את השקשוקה, עכשיו זה כבר שאלה מכשילה. מה עושה בעל חכם? בעל לא חכם. בעל לא חכם. תראי, את שאלת אותי. זה להורים שלי. אחר כך הוא רואה את הפרצוף של הכל אחד. עצוב. מה עצובה? בעיה שלך. את שאלת אותי, עניתי. את שאלת, נכון? עניתי. כן, אבל אני קולטת שהתשובות שלך זה לפי אינטרסים שלך. אתה לא באמת חבר. בעל חכם מה עושה? איפה לבטות? אשתי, קודם כל תעני לי, איפה את יותר שמחה בהג? מה נראה לך? מה את חושבת? אז היא מתחילה לתת רמזים שאולי אצל אמא של אמא שלי לבד השנה ואין אצלה הרבה והיא כבר מבוגרת, אז מתחיל לקלוט את הרמזים. שנה, רק אצל אמא שלך בליל הסדר, בעזרת השם. רק אצל אמא שלך. מה, אתה רציני? יו, אני לא מאמינה. אני מה זה מעריכה את זה? תשמע, מעלי, זה לא יאומן. גם השקשוקה עזרת לי, גם בסבלה הזמנה. עכשיו עשית לי את בליל הסדר. מה קורה לה עכשיו? נכנס לה בתודעה, בואי נעני, מהיום כל שאלה רק הוא. תראה על מה הוא חושב, הוא חושב רק לעבוד לי את התשובות הנכונות, את מה שבאמת טוב לי. ואז מתחילה לשאול אותו, ואין על התשובות של בעלי, ורק בעלי. עכשיו, יותר מזה, יום אחד היא באה אליו כשהיא כאובה מהעבודה. הגננת ירדה עליה, צחקה עליה. והוא נתן לה גב ותמיכה וחיזק אותה והרים אותה. אדוני, אין על בעלי בעולם. היא נהפכת להיות מעריצה שלו. ואז מה קורה עכשיו? תשאל אותה, מה זה בעלי מבחינתך? מה היא תענה? מלך. מה אתה אבל? מה אתה? חבר. מה היא עושה ממך? מלך. מה שכותב הרמב״ם ויהיה בעיני השר או מלך זה תוצאה של חברות. זה ממילא. זה לא שאתה אמור לעשות את עצמך מלך ולהשתלט עליה. זה יהיה לבד אם אתה תתנהל נכון. אם אתה תהיה חבר ותתנהל נורמלי, אתה תראה שאתה תגיע לתוצאה של הרמב״ם. יפה או לא? אבל מי שמההתחלה דילג על השלב הראשון, שמח תשמח רעים האהובים, ישר קפץ לרמב״ם, שר ומלך, והוא לא חיכה שהיא תמליך אותו. הוא לקח את השלטון לבד. אין עם בלי מלך. אין מלך בלי עם. אתה לא יכול להחליט לבד אם העם לא המליך אותך. הוא החליט לבד, רבותיי, זה יתפוצץ לו צ'יק צ'ק. אין כזה דבר. הבנתם? אז כשאדם בא אליך ואומר לך, תראה, ניסיתי, אין שלום בית, חייבים את השם, אני הולך להתפלל, שיהיה לי סייעתא דשמיא, חייבים את השם. מה אתה תענה לו? אדוני, אדוני, לפני שאתה מגיע אל השם, קודם כל תתנהל נורמלי בבית שלך. קודם כל תלמד להיות חבר. כשאתה תהיה חבר, אתה תראה איזה שלום בית יהיה לך. אבל אם את היסוד אין לנו, את החברות אין לנו, ואחר כך אומר לך, עצמה, רק השם, רק השם. זה לא רק השם, זה כלום. זה מה שמלמדת אותנו התורה. הפרשה שלנו זה פרשה
פרשת שמיטה. להכיר שהקרקע זה של השם. מה הכותרת של הפרשה? בהר. לא תוכל להגיע להבנה של השמיטה, להבנה הזאת שהקרקע היא של השם, שהבית שלך של השם, שהילדים שלך תלויים בהשם, שהשלום בית שלך תלוי בהשם, אם אתה לפני כן לא היית בלב. שאתה מבחינתך התנהלת נכון. נתת את כל מה שצריך לתת. עשית את כל העשייה הנורמלית. אחרי זה דבר איתי על שמיטה. זה הכותרת. אבל אם אדם מראש לא יודע להתנהל בבית כמו חבר, מתנהל בבית כמו שתלטן, בואי, תעשי, תביאי כוס קפה. תראה, יואו. ואחר כך הוא יגיד לך, רק השם יכול להציל אותו. הוא לא יציל אותו גם. הוא גם לא מבין למה השם לא מציל אותו. תשמע, אני מתפלל על שלום בית והולך. הוא לא מבין למה השם לא מקבל את התפילות שלו. מה התשובה? השם מקבל את התפילות של מי שמתנהל נורמלי. אתה רוצה הצלחה, סייעתא דשמיא בחינוך הילדים? תתנהל נורמלי בחינוך הילדים. אתה רוצה שלום בית? תתנהל נורמלי בשלום בית. כל דבר בעבודת השם, קודם כל תן את נקודת ההשתדלות הבסיסית. בהר. משם נגיע אל השם. משם נגיע, זה שלב ב'. אבל לא לדלג על שלב א'. ובעיקר אני מדבר על חינוך הילדים. שלום בית וחינוך הילדים זה שתי הסוגיות הכי קריטיות בדור שלנו. אתם יודעים, לפני 50-60 שנה זה לא היה ככה. לא היה כאלה בעיות בשלום בית, לא היה כאלה בעיות בתימן בכלל. לא היה בעיות של שלום בית בכלל. לא היה ציוץ. לא שמעתי על בית אחד עם בעיות של שלום בית. רק היה איזה ציוץ קטן. הכל מסתדר במקום, תופסים את השק בגדים, שמים אותו בתוך איזה, את כל הבגדים בשק, שמים ביד הדלת, גברת, לכי לכיוון אמא שלך. אחד סיפר לי, שאומר, כשאשתי עשתה את הקובאני הראשונה שלה, והקובאני נשרפה. הוא אומר, באתי מהבית כנסת, ראיתי את הקובאני שרופה, מהקומה השלישית, העפתי את הקובאני למטה. לכי תחפשי, תסיר. אומר, מאז כל תקין. אין בעיות שלום, אין כלום. זה היה פעם. פעם זה היה ככה. פעם לא היה משחקים של חינוך. איזה ילד פתח את הפה בכלל. אבל אנחנו לא באותו דור. הדור שלנו, האישה עובדת, נשים מלומדות. אדוני, אם אתה לא תתעדכן מהר, תישאר לי עם הסגנון של פעם, השתלטן הזה, זה לא עובד. היום חייבים להתנהל נכון. עם יסודות, יסודות של חינוך ילדים. זה לא כמו פעם. האבא יכל לתת מכות והילד ישתוק. היום יראו לך את הכיוון. תתיישר כמה שיותר מהר, ידידי. אחרת אתה תפסיד את כל המערכה. רבותיי, זה הנקודה היסודית שאנחנו רצינו לדבר עליה. ובפרט ביבנה הקדושה. יבנה זה בנייה. ובנייה שייך גם לבית, בניין עד העם, ובנייה שייך גם לבניית הנפש, חינוך הילדים. אז אני רוצה לברך את התושבים היקרים של יבנה וחכמיה. שהשם יזכה אותנו בעזרת השם. ואני אומר לכם, זה לא פשוט. זה עבודה, אבל זה כיף. מי שמתנהל ככה, וואה, גן עדן עלי אדמות. ההתנהלות בבית עם הילדים, ההתנהלות בבית עם האישה,
אתה אחר כך מקבל את כל השמנת אתה מקבל. ילדים מתוקים מדבש, שלום בית והכרה ברחמים של השם. השם יזכה את כל הקהל הקדוש וסייעתא דשמיא בכל העניינים. חינוך הילדים ושלום בית, מקבל את התורה בשמחה.